ושיחקתי כמעט עשור בבונדסליגה הגרמנית והשוויצרית והיום אני רוצה דווקא לשתף אתכם בקונספטים שאני חוקר בשנה האחרונה ולספר לכם קצת על התחרות השקטה בין מועדוני הספורט הגדולים בעולם בדרך לחציית רף המיליארד יורו הכנסות בעונה. אז במהלך הקריירה שעניינו אותי בגדול ארבעה דברים קודם כל לנצח וכמה שיותר, דבר השני זה מה המוטיבציות של האוהדים לצרוך ספורט, לדוגמה אוהדת של המועדון שלי, שקרא לצו מחמד שלה על השם שלי, סיפור אמיתי, מביך אבל אמיתי. מוטיבציות של הספונסרים לממן קבוצות ספורט, וטכנולוגיות. כי מי שרוצה לעמוד בקדמת הבמה ולהתחרות אה, ברמה גבוהה, צריך אה, להשתמש בכלים הכי חדשניים שיש בשוק. אז יצאתי לחקור בבונדסליגה הגרמנית בכדורגל. מהו מוצר ספורט בעצם? אז מוצר ספורט הוא קודם כל מוצר רגשי מאוד. תחשבו כמה פעמים הלכתם בסופר, במחלקה של הקפואים, קניתם אפונה קפואה והתחלתם לבכות. אבל תחזרו כמה פעמים הלכתם עם של הקבוצה שלכם, היא ניצחה או הפסידה, ירדה ליגה, עלתה ליגה או זכתה באליפות, ופרט של רגשות תקף אתכם. וזה בדיוק ההזדמנות של מועדוני הספורט הגדולים לתקשר עם האוהדים שלהם. אז תחשבו, סביבה של מועדון כדורגל גדול, תחרותי, באירופה, יש שלושה, שלושה מקורות הכנסה מרכזיים קבועים. א', זה זכויות שידור. ב' הכנסות מגיימדיי שזה בעצם טיקטינג, מכירת כרטיסים ומכירת מרצ'נדייז והגורם השלישי זה ספונסר שיפ ופרסום. אז עולם הפרסום בספורט עובר טרנספורמציה רצינית מאוד בשנים האחרונות מפוש מרקטינג לפול מרקטינג. מה זה אומר? פוש מרקטינג אותו לוגו דוחפים אותו לו כמה שיותר פעמים בעיניים של הצרכן וזה טוב בעיקר למיצוב ולברנדינג לפול מרקטינג, שמה זה פול מרקטינג? בעצם תוכן שמעניין את האוהדים, מעניין את הצרכנים והוא ממומן על ידי החברות הגדולות. ובעצם אני רוצה, אני מקבל משהו מהחברה הגדולה כי אני צורך בעצם את התוכן שלהם. זו הזדמנות מצוינת לחברות הטכנולוגיה לעשות כל מיני דברים חדשים בעולם הפרסום. אז אם אני אסתכל על האתגר בעולם הפרסום היום, אני יכול להסתכל, מנכ"ל איינטווח פרנקפורט בכדורגל אומר, יש לי קונים, I have buyers, יש לי ספונסרים, אין לי יותר מה למכור להם. נגמר לי המקומות פרסומים. הפרסומות חולצה מכורים, ה-LID מכור, אין לי מה למכור לו יותר. מצד שני, צ'לסי למשל אומרים, יש לנו 500 מיליון אוהדים דיגיטליים ברשתות החברתיות, יוטיוב וכולי. רק 2% מהם, שזה 10 מיליון איש, נמצאים אצלי במערכת CRM. בעצם זה 10 מיליון איש שאני יודע למכור היום דברים. אז מה עושים כל 490 המיליון האחרים? אז כמו שאמרתי, יצאתי לחקור בבונדסליגה הגרמנית בשיתוף פעולה עם אסצה מגדבורג, שזה אחד המועדוני כדוריד הכי גדולים אה, אה, בעולם היום. אה, אני חוקר גם באוניברסיטה שלהם. משתתפות במחקר שלי מחקר, חברות ענק כמו אינטל ספורט, כמו טויוטה גרמניה, כמו שלקה 0-4, שזה מועדון בבונדסליגה הגרמנית, ואופנהיים, אה, קבוצות צ'מפיונס ליג, וחברת טוקהבוט הישראלית. אז מה עולה מהמוחות הגדולים האלה בעצם? הנדלן הפרסומי היום בעולם הספורט עובר שיפטינג מנדלן פרסומי מסורתי, שזה הפר, מה שאנחנו מכירים עד היום, פר, פרסומות חולצה, LED, אה, השמות של האצטדיונים וכולי, לנדלן פרסומי דיגיטלי, שזה כל מה שאנחנו מכירים, כל הקמפיינים הדיגיטליים, שאפשר להשתמש גם רשתות חברתיות וגם בעזרת טכנולוגיות. הק, הנדלן הדיגיטלי מתאפיין בשלושה דברים בעצם. הדבר הראשון הוא מדיד, היום חברות גדולות מחפשות שקיפות, אנחנו צריכים להראות שאנחנו מר, משקיעים סכום כסף מסוים ומקבלים משהו בחזרה, אז הן מחפשות שקיפות. הדבר השני, אפשר בעזרת הנדל"ן הדיגיטלי לתקשר עם מועדים שיושבים רחוק מהמגרש, גם מבחינת הזמנים, בין המשחקים, אבל גם עם האוהדים שיושבים רחוק מההצטדיון, זאת אומרת, אותו דבר קבוצה מגרמניה יכולה להתקשר עם מועד בישראל ובועד בסין באותה צורה בדיוק. והדבר השלישי, שהמקומות הפרסום הדיגיטליים הם, הם חדשים לגמרי. זאת אומרת, כל מה שאני אדע לייצר על המקום הזה, צריך למכור על המקום פרסום הזה, זה, נדל, זה הכנסות חדשות למועדון שהן יכולות להיות סופר משמעותיות. אז אם אני מסתכל על משולש הערכים של קמפיינים דיגיטליים כאלה, אני יכול לראות שלושה קודקודים. קודם כל, לאוהד. אם אני אצליח לייצר מספיק ערך לאוהד ירצה לצרוך את הטכנולוגיה הזאת, זה יכול להיות דאטה, זה יכול להיות סטטיסטיקה, זה יכול להיות צילום אה, וידאו חדשני שגורם לו להרגיש כאילו מרחף בתוך האצטדיון. אם אני מצליח להראות לספונסרים נתוני רייטינג משופרים אה, כתוצאה מהאינטראקטיביות של הטכנולוגיות האלה שבעצם יודעות ללמוד את המשתמש ולשלוח לו תוכן שמעניין אותו ואם אני יודע להראות למועדונים שאני יודע לייצר הכנסות חדשות ולעזור להם בקשיי ההטמעת הטכנולוגיות האלה בעצם פיצחתי את השוק ואת הקמפיינים האלה, את הסגנון הזה הלכתי ומידלתי בדוקטורט שלי אז בעצם השתמשתי במודל שנקרא יוטה 1 עד 3 שהוא פיתחו אותו כבר בשנת 2007, 2002 והוא בעצם מדבר על שבעה גורמים שצרכן סופי צריך לקחת בחשבון על מנת לקבל ולהשתמש בטכנולוגיה חדשה. אבל הם בעצם נעצרו, נעצרו בנקודה שבה העועד, הצרכן מתחיל להשתמש בטכנולוגיה. מה שאותי מעניין זה מה שקורה אחרי וכמובן מה שקורה בתוך עולם הספורט. אז המודל שלי מדבר הוא נקרא UTA ספורט והוא בעצם מכניס שלושה גורמים חדשים. קודם כל המחויבות הפסיכולוגית למועדון ורמת המעורבות של אוהד בספורט שהם בעצם uh, יגדילו, ייעלו את uh, תהליכי uh, השימוש של הצרכן הסופי בטכנולוגיות האלה ורמת האינטראקטיביות שבעצם ככל שאני יודע ללמוד את ה, מה מעניין את האוהד שלי ככה עולה הסיכוי שהוא ישתמש בטכנולוגיה שלי וזה מביא אותי בעצם לבטם ליין של הדוקטורט שלי שזה המונטיזיישן של השימוש אם אני יודע בעצם לגרום לאוהד להשיא את הערך מהשימוש בטכנולוגיה ולעשות את זה במסות, בעצם את המקום הנדלן הפרסומי החדש הזה אני יכול אה, למכור בסכומים, בסכומי כסף חדשים. אז לסיכום, מה אני עושה בעצם בדוקטורט? אני מנסה לייצר, אה, ללמוד את המוטיבציות של האוהדים, של הספונסרים ושל המועדונים, על מנת לייצר גיידליין שיעזור לנו בהטמעה אה, של טכנולוגיות ספורט חדישות בסביבה, בסביבה של מועדונים. לקחת את המשאב שהיום הוא כמעט בלתי מנוצל וזה האוהד הדיגיטלי, האוהד שיושב רחוק מהמגרשים, דרך הטכנולוגיות הזאת לייצר הכנסות חדשות למועדונים האלה, שזה יעזור להם להת... ל... להתמודד יותר טוב במה שנקרא המאני-ליג, לייצר ת... תארים חדשים. אז זה רק עניין של זמן, זה רק שאלה של זמן, מתי המועדונים הגדולים באמת יחצו את רף המיליארד יורו הכנסות בעונה. אבל מה שבטוח שגם אנחנו פה בישראל יכולים להשתמש באותם מודלים ובאותם קונספטים בדיוק על מנת לשפר את הספורט שלנו בסקטורים גם העממי, גם החובבני וגם התחרותי על מנת לשפר את הספורט בישראל. בסדר, מה שבטוח שצריכת ספורט שלנו בתקופה האחרונה תשתנה פלאים ואני מקווה מאוד שזה יהיה בעזרת הטכנולוגיות הישראליות. תודה רבה.